אם יש משהו שאתה לא רוצה, תעצור אותי, תגיד לי. אין בעיה, אני אגיד לך. לא לשאול דברים כאלה. פה לא לפתוח. שלום. שלום. ברוך הבא. ברוך הנמצא. נעים מאוד. נעים מאוד. מה שמך? קוראים לי איציק. איציק, בוא, שב. נעים מאוד. רוצה שמיכה, נעים לך? אני אוהבת לחלוק שמיכות. אני אמרת, אולי יהיה לי ככה, אני אגיד. אוקיי. אני אשתתף. תרגיש בנוח. אשתתף איתך. אהלן. אני הולך לחתוך אתכם, כי אני רוצה שנתחיל את הרעיון באופן רשמי. רגע, איך שמך? דני. דן. תן חזק. איציק, תרגיש בנוח. תודה רבה. תרגיש בנוח גם לא לדעת איך קוראים לי, זה לא חשוב. לא, כי דיברנו על זה לפני שנכנסתי לפה. שמעתי את השם כמה פעמים, אבל הרגע זה ברח לי, כן. זה גם סיטואציה מאוד מלחיצה. בדיוק, כן. בוא נודה בזה, הסיטואציה מלחיצה. לא, כאילו לא רגילה, כן. אז יש... אתה לא קם בבוקר כל יום יש לך שם מיוחד כזה, דני. תודה, כזה איציק. חמוד. מאיפה אתה מגיע אלינו? אני גר כיום ברמת גן. אתה גר ברמת גן? כן. ולמה אתה חושב שהגעת היום לספה? במה זכיתי? למה אני חושב? כן. אני חושב למה הם הזמינו אותך לפה? שכל דבר שאני עושה בחיים, מה אתה הוא עושה? לא סתם. אוקיי. הקדוש ברוך הוא שולח לי במדויק. כן? כן. אני רוצה כל בן אדם שתספר שאני לי גם עליך פוגש הכל. ברחוב. אני רוצה לשמוע את לא הסיפור רק שלך. אותך, לא רק כשאני בא לפה למצלמות. אוקיי. גם בן אדם שאני פוגש סתם ברחוב, סתם במקרה. מתי קרה לך איזה מקרה כזה ברחוב? קורה לי תמיד. כן? כן. היום קרה? היום קרה לי, את יודעת, עם אנשים רומזים שאני לך פה מכיר. בכניסה לאולפן שקרה משהו. מה קרה בכניסה לאולפן? מה קרה בכניסה לאולפן? כן. מאיפה הוא זיהה אותך? אני חושב, לא, אני אומר, היום לא נתקלתי באיזה מישהו שאני לא מכיר חדש, אבל קורה לי ביום, לפעמים בחיים. פתאום אתה... ברור. רואה לך שיח עם איזה מישהו, גם זה הרגעים האלה, כאילו, אני חושב שזה... בא ללמד אותנו פה. למה אנשים מזהים אותך ברחוב? למה אנשים מזהים אותי ברחוב? אני מתנצלת, אם הייתי לא, אין בעיה, ברחוב לא הייתי הבנתי, אני מכירה. אמור... כי היה סביבי איזשהו... איך אני אגדיר את זה? סיפור חדשותי? סיפור חדשותי, כן. כן? מה היה? אתה לא רוצה? אפשר לדבר על משהו לא, אחר. אני ב-2001 עשיתי צעד שכל המדינה שמעה עליו. אני הצעתי את עצמי מול אגף השיקום. כמחאה. סוג של... אני אומרת את זה לא נכון, איך היית מגדיר את זה? אני חושב שזה, כן, סוג של, הכי מתקרב למחאה. אוקיי. אצלי זה קצת יותר היה עמוק מהגדרת המחאה. כי לפחות זה היה יותר הבנה. איך אתה שאני מרגיש? מבין מה שאף אחד אחר לא כנראה הבין. מה? שחייב לעשות משהו שהוא... צעד קיצוני. כנראה. כדי למשוך תשומת לב. כנראה. למה? למה שאנשים דיברו עליו כבר במדינה, והיה ידוע, כאילו, כל העניין של הפוסט-טראומה וההלם קרב. אתה הלום קרב. ומתוך הידיעה, כן, מתוך הידיעה שהמון שנים אנשים חיים בהכחשה, אנשים עם מלחמות שאנחנו גדלנו עליהם, שלמדנו עליהם בהיסטוריה, יום כיפור, כזה, שלום הגליל, שפגשתי. ואנשים שצריכים עזרה עם פוסט-טראומה, ורצית למשוך את תשומת לב שיקבלו עזרה? כן, התעסקתי גם בכמה יוזמות לפני הייתה עליי כתבה גם בערוץ 2, לפני המקרה שלי, והיה דיבור המון, אבל לא מעשים, כאילו דיבורים ולא מעשים. נכון. כן. אז הלכת ב-2001. כן, זה היה בתקופה... והצעת את עצמך? חשוב להדגיש שזה היה בתקופה, כאילו, זה היה בתקופה של הקורונה, 2001, אני לא יודע אם אני זוכרת.
ככה, 2021. 2020 זה התחיל, 2021 המקרה שלי. 2021, לא 2001. לא, 2020. אוקיי, אז 2021. כן. וזו הייתה תקופה שלא היינו יוצאים לעבודה כל כך, והיה בעיקר, לבית הלוחם היה מותר להגיע, קבוע. כאילו, זה היה משהו שמותר. אז גם קורונה. לא, זה היה בעיקר, כן, כי הייתי הולך לשם בעיקר, שם בתקופה הזאת הייתי הולך כמעט על בסיס יומיומי, ושם בתקופה הזאת של החודשיים שלושה, פגשתי המון אנשים, לא רק נפשית אבל, גם פיזית, אנשים מבוגרים, שלא מחליפים להם, בוא נגיד, פרוטזה, אנשים מבוגרים שלא יכולים ללכת כי אין להם פרוטזה. 10 שנים. זה חרפן אותך, ואמרת, אתה לא מסוגל לראות את זה, כאילו. זה נכנס לי לתוך הנשמה וקלקל לי את אפשר להשתגע כשרואים את זה. אני ממש מבינה על מה אתה מדבר. כי אתה משתגע, אתה כאילו, שמישהו יעשה משהו, למה אף אחד לא כזה? כזה, כן. האמת אבל היה לי את זה כזה, היה לי את זה תמיד כזה. זה לא רק במקרה הזה ספציפית, אבל... כן, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. לא, זה היה לי כאילו, אני אומר, אני מכיר את עצמי כזה, כאילו, שאני לא יכול להיות אדיש לחוסר צדק, יכול להיות אדיש להכל, רק לא לחוסר צדק. כאילו, אני יכול להבין הכל, לדון לכף זכות, כל דבר, אבל חוסר צדק תמיד היה משהו שקשה לי. אני יכולה לשאול אותך שאלות חופשי? יכולה, כן. אם יש משהו שאתה לא רוצה, תעצור אותי, תגיד לי. אין בעיה, אני אגיד לך. לא לשאול דברים כאלה. פה לא לפתוח, הבנתי. מעניין אותי פשוט, באמת, איך, כאילו, קמת בבוקר בשנת 2021, הלכת לאגף השיקום ואמרת, כאילו, תכננת את זה? אמרת... תכננתי את זה. במשך כמה זמן חשבת על זה? במשך... היה לי יום אחד שחזרתי, אני הייתי גר במרכז תל אביב, באותה תקופה. לי היה יחסית סביר, כאילו, אני צריכתי להיות מסודר. אנשים שפגשתי, והיה לי יום אחד שהייתי באיזשהו אירוע של חברים, זה היה, היו עושים, בקורונה לא היה מסיבות, היו עושים מסיבות בדירות של אנשים. אני זוכר את זה. נכון. והייתי שם פעם אחת באיזה מסיבה, והייתי, וזה לא, זה נפל לי, כנראה, זה, לא יכלתי, אני זוכר שיצאתי משם בסערה, והסערה הזאת לא עברה לי. הייתי כמה ימים בסערה, כאילו הרגשתי, לא יודע איך להסביר את זה, כמו שיקור. לא, חוויה חוץ גופנית כזאת, כאילו אני לא באמת, משהו, ולאט לאט הבנתי אני יכול להגיד גם בדיעבד שהייתי באותה תקופה לומד ימימה, לא יודע אם את יודעת מה זה. שמעתי על זה, אבל אני לא יודעת מה זה. זה חשיבה הכרתית. אפשר להגיד שהמודעות שלי דווקא הייתה במקום יחסית, מה שאני מכיר בחיים, הכי טוב שאני מכיר. אבל אני לא יודע, זה לא נקרא הערה, אבל אני פשוט, אני זוכר שיום אחד גלשתי, בים. בים הייתי גולש. לא, כן. הייתי גולש גלים, ופשוט הבנתי שאף אחד לא מבין שצריך כנראה לעשות משהו שהוא חוצה גבולות. ושם הבנתי שזאת הדרך. שכנראה שזאת הדרך. ואני ישר, כאילו, בהתחלה עוד חשבתי איך אני יכול לפגוע לא יודע, חס ושלום, לא יודע, במשהו אחר, ואני הבנתי מהרה שאני לא יכול לעשות שום דבר משהו אחר. מהר, וכמו שאומרים, זה קשה להבין את זה, כי אני גם הייתי אמרתי לך, בחוויה הזאת כבר כמה ימים לפני כן, ופשוט הבנתי משהו כזה שאני צריך להקדיש את עצמי, לא יודע איך להסביר את זה בדיוק. דמיינת את הרגע הזה שאתה מצית את עצמך באש, ואיך זה ירגיש? כאילו, זה היה מין מחשבה הכרתית כזאת? זה לא היה זה כמו שיצאתי למלחמה, אני לא זוכר שחשבתי במלחמה, לא חשבתי. זה כזה... כן, זה כזה... אני עושה את זה ויהיה מה שיהיה. זה כן. והיית מוכן לשלם כל מחיר שיצא. הייתי מוכן לשלם את המחיר הגבוה ביותר. שאני לא יושב פה איתך. וואו. מה קיבלנו? תפילין. טלית ותפילין. זה שלך? לא, זה לא שלי, אבל
לא? אתה רוצה שניקח את זה אלינו? אה, אני יודעת מה החוקים, אם מותר לגעת בזה, אם לא מותר לגעת. מותר לך, כן, מותר לי, מותר לך אוקיי. לגעת בזה, בטח. אני לא יודעת, זה של כן. אנשים אחרים, אני מאמינה שהאנרגיה נדבקת בדברים. אז אני כאילו, אם זה של... זה אין בעיה שאישת אנרגיה שלה שתעבור לזה, זה בסדר. אוקיי, אז קיבלנו תפילים בצבע כחול כהה, שזה הצבע נכון. האהוב עליי. למה הכניסו את זה לפה? אני לא יודע, התפללת אולי לפני שעשית מבינים, את זה? לא, אני אסביר לך מה. אני, כל החיים, כמו שאני כאילו חיפשתי ככה את הצדק, אני אחפש גם את כי כל אני לא יודע איך להסביר את זה, אני חושב שכל הפסיכולוגים, אף פעם לא, כל הדברים האלה לא באמת סיפקו לי את התשובות, שאני בהלום קרב, שאני מאמין שיש את זה ברוב ההלומי קרב, שמחפשים את השאלות כאילו, יש להם, בסוף אנחנו מגיעים לבית עם השאלות האמיתיות, כאילו, את מבינה? כן. לא משנה, פסיכולוגים, ואלה שלוקחים אותנו לפה היום. אבל זה שאלות של כזה, למה זה קרה לי, ולמה אני, וכאלה? וכן, משהו כזה, וכשהתקרבתי ליהדות, הבנתי באמת למה אני דווקא כן. יש תשובות לשאלות האלה. אוקיי. זה לא צריך לרפות את זה, והבנת כאילו, יש תשובות. בגלל זה קוראים לזה חוזר בתשובה כנראה. כאילו, אם אני מחברת את כל הנושא. יכול להיות, כן, כן. רק שאני לא דתי, יותר, כאילו, דתי, אני כן מחובר מאוד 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 לקדוש ברוך הוא. גם עוד לפני כן אמרתי לך, הייתי לומד עם אמא, זה מאוד לדבר על יהדות, אני תמיד הייתי מחובר. רק שהיום אני מבין שאף אחד באמת לא יוכל, לא משנה מה אני אעשה, לא יוכל לגרום לי להיות בן אדם יותר טוב אם אני לא מספק לעצמי את התשובות ומבין איזה מסקנה מדהימה, בטח. כאילו, אני יכול לעשות מלא דברים, ייקחו אותי לפה ולראות פה ולאבד, אבל ברגע שאני הבנתי את הדברים למשל, אני סחבתי על עצמי המון המון זמן, במקרה שלי, חבר טוב שלי. חבר טוב שלי, אנחנו לא היינו אמורים להיכנס לצוק איתן בגדול, כי אני רק סיימתי את ההכשרה, אני ועוד שתי חברים שלי התעקשנו, שאנחנו רוצים להיכנס, ונלחמנו על זה, ובסוף איכשהו השתחררנו והצליחו להכניס אותנו, כשהגענו למקום הזה שהיינו אמורים להחליף שם כמה חיילים, אני זוכר שבהתחלה, כשהגענו לשם, הקצין של המחלקה אמר, פיזר אותי להיות איתו, ואת החבר שלי השני להיות עם הקצין השני, ואת חבר שלי בן הוא שלח להיות עם קצין אחר. ובין כמה דקות לפני שנכנסנו לצוק איתן, החליף אותי בנגמש, כי הוא בסוף לא נכנס עם הקצין השני, וכשהוא הגיע, אז הקצין אמר לי, כאילו, תעבור לנגמש השני, ובן נכנס איתה. וסחבתי את זה המון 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 זמן. והיום יש לי גם תשובות לשאלות האלה, כאילו, אני מבין שאני הייתי צריך להיות בנגמש השני, כי אני במקרה, במרכאות, אני הראשון שהנגמש שהם היו, שבן היה בו, קיבל את הנונטט, אני הראשון שיצאתי מהנגמש שלי, וכאילו נתתי אש, הגבתי באש, ובדיעבד לא יראו, ניסו לראות גם עלינו, אבל לא הצליחו. אז אני מבין שהתפקיד שלי דווקא היה להיות שמה, לצאת הראשון, הבנת? כן. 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 איך אתה היום? איך אתה אחרי שעשית את מה שעשית ב-2021? את יודעת, כל דבר יש משקל של דברים, גם דברים טובים. וגם משקל פחות, כאילו, וגם... גם עכשיו המלחמה שעדיין מתקיימת. איך אתה בתוך הסיטואציה הזאת? אני לא יודע איך להגדיר את זה. אתה יודע, אתה עוזר לי סרטים בראש של
של הדברים האלה, שאמרתי לך שלקח לי הרבה זמן להבין אותם, שעד שהייתי, כאילו, עשיתי כל מיני דברים, ופסיכולוגיה. ואני אומר, כאילו, אולי אנשים יכולים להבין רגע שנייה לפני שניכנס לכל הסבטוחה, ויהיו מוכרים, כאילו, רגע מנצלים את הדבר הזה לטובה. כן. איך? אפשר. אפשר? כן. יש לך רעיונות? את לא מאמינה שאחרי, כאילו, אחרי צריך המלחמה? לבוא איזה, כן, צריך, אני מאמינה צריך איזו שיש ירידה איזון. גדולה בשביל איזו עלייה גדולה, כאילו. אני תמיד, זה כאילו כמו בחיים, כמו מסכימה איתך. הגלים הם באים והם עולים והם יורדים, אגב גולש. אזורים בדמעה בריניי, אזורים בדמעה, כאילו בריניי. נכון, זה אז תקופות הדרך בחיים. הקשה היא לא בהכרח, אבל כן יכול לצאת היא לא מפה קשה משהו. לתמיד. היא יכולה לצאת דווקא פירות מתוקים, דווקא דברים. אמן. זה מה שאני אומר. וזה זה הייחוד שלי, שאני יודע, כאילו לפעמים פה בארץ זה קשה כל הפוליטיקה, כל ה... אבל שנבין שכאילו, שברגע שנרצה להיות, כאילו, שנרצה את השינוי, אנחנו נקיים בעצמנו, זה יקרה. זה ידוק. אתה רואה חדשות? צופה? לא כל כך, אבל פה ושם, ברשתות וזה, אבל לא... ואיך אתה באופן כללי עם תוכן, כאילו סרטים, סדרות, הופעות, תנאי? גם ספרים, כזה. מה אתה אוהב לעשות ביום-יום? מה אני אוהב לעשות ביום-יום? כשאתה לא בא לשבת איתי על ספות. את שואלת מה? אני בגדול, אני אוהב לכתוב. אני אוהב להפרות את הדמיון שלי לכתוב סיפורים ספרים? לא בהכרח. כתבות, מאמרים, מחשבות, יומנים? לא, יומנים. יומנים. אני גם כותבת בבוקר. אני קוראת לזה ספר המשאלות. אז כן, אז אולי כזה, כאילו, אני לא עושה את זה בבוקר, זה סוג של מדיטציה שלי כזה. היום אני באמת בעיקר עושה פיזיותרפיות, עושה טיפולים, כאילו, יש לי בעיקר את הדברים האלה, שזה כאילו תופס חלק נכבד בחיים. ואתה גר ברמת גן. ואתה מרגיש טוב. כן. אתה פה איתנו. כן. אתה נראה מהמם. וגם מה שאמרתי לך אהבתי את הלוק, הנעליים. זהו! אנחנו יכולים להמשיך לדבר קצת, בוא תמשיך לספר לי. אני אומר, גם שאמרתי לך שאני מאמין שיש פה פוטנציאל, אני וכמה חברים רוצים להקים איזשהו מיזם. אנחנו מביאים לך לוחמים מהעבר ומההווה ומעכשיו, כאילו, לעבור את זה ביחד. כן, ולהבין בתכלס, אמרתי לך, את כל הריטריטים האלה וזה, אבל בסוף אנחנו מגיעים לשאלות הגדולות שאנחנו מבינים, כאילו, אחד מהשנים הזה, שאלות רגע שנייה, של מה ראינו פה, ואיך, למה אנחנו דווקא, ואיך אנחנו, הבנת, ויש תשובות גם לדברים האלה, ואנחנו, כן, אנחנו נבחרנו לעבור את זה דווקא, כי אנחנו היינו צריכים להיות שם. נכון. גם כי אתם יכולים לעמוד בזה, כן. נכון. אנחנו מקבלים לצלחת את מה שאנחנו יכולים לאכול. וכן, ונשתמש בכוח שלנו, כאילו, אחד עם השני. הרסת אותי, החלטתי את עצמי כל הרעיון לא לבכות. אל תבכי גם עכשיו. זהו, לא, אני... תשארי ככה. אלינו. כיף לראות אותך שאת תודה שבאת. תודה רבה, גם את. וזה מדהים שאתה הולך עם האמת שלך עד הסוף ומעבר, כאילו זה... אני מאמין ששם בשמחה. זה מחויבות למטרה ברמות הגבוהות. גם לך יש נראה לי. לכולם יש הם קוראים בבוקר, השאלה מה היא. זהו. זהו, אבל זה... איזה מדהים אתה.